שלום לכולם, הפעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה שנשאלתי. בן אדם שואל, איך אני יכול לדעת האם אני יכול להרגיש יותר טוב ממה שאני מרגיש? מה זאת אומרת? אם אנחנו נתבונן, אנחנו נראה שכל האנשים בעולם, מה שהם מחפשים כל הזמן זה להרגיש טוב. כל מה שהאדם עושה בחיים שלו זה להרגיש טוב. אם תיתן לאדם את כל כדור הארץ, הוא יגיד לך כן, אבל אני רוצה משהו יותר טוב. למה אני רוצה משהו יותר טוב? כדי להרגיש יותר טוב. כשבן אדם קם הבוקר, הוא שואל את עצמו, מה אני, בתת מודע שלו, הוא שואל את עצמו, מה אני יכול לעשות כדי להרגיש יותר טוב. כל בן אדם ובן אדם בעולם, כל מה שהוא מנסה לעשות כל הזמן, זה להרגיש כמה שיותר טוב. והאדם שואל, האם אני יכול להרגיש יותר טוב? האם יש אפשרות שאני ארגיש יותר טוב? ואם כן, איך אני יכול להרגיש יותר טוב? ובעצם השאלה, נחדד אותה, זה כיצד יכול האדם לדעת האם הוא מרגיש טוב במקסימום האפשרי? והתשובה לשאלה הזאת היא יותר פשוטה ממה שנדמה. אם אתה שואל את עצמך, האם אתה יכול להרגיש טוב, יותר טוב, מסקנה שאתה יכול להרגיש יותר טוב. כי יש ישות אחת, כפי שאמרנו כבר כמה פעמים, שאי אפשר לרמות אותה. בן אדם לא יכול לרמות את הלב שלו. לא משנה מה שיתנו לבן אדם, הוא תמיד ירצה להרגיש יותר טוב. למה? כי תמיד יש אפשרות להרגיש יותר טוב. וכשבן אדם ירגיש טוב בשלמות, האינדיקציה לכך תהיה בכך שהוא יפסיק לרצות להרגיש יותר טוב. זאת אומרת שהרצון שלו להרגיש יותר טוב ייעלם. ועכשיו השאלה הנשאלת היא, זאת אומרת, ולכן בוא נסכם בצורה ברורה, אם אתה שואל את עצמך, האם אני יכול להרגיש יותר טוב? תשובה כן, אתה יכול להרגיש יותר טוב. אם אתה שואל את עצמך, האם אני מרגיש מספיק טוב? תשובה, אתה לא מרגיש מספיק טוב. כי אם היית מרגיש מספיק טוב, לא היית שואל האם אני מרגיש מספיק טוב. בן אדם שהוא שבע, הוא לא שואל את עצמו, האם אני רעב? אם אתה בטוח שאתה שבע ואתה מרגיש שאתה מפוצץ, אתה לא שואל את עצמך האם אני רעב, כן או לא. כשאתה ממש טוב לך, אתה לא שואל את עצמך, טוב לי או לא טוב לי. ועכשיו השאלה הנשאלת היא, טוב, איך בן אדם באמת יכול להביא את עצמו למצב שבו הוא לא ירצה להרגיש יותר טוב ושבו ירגיש טוב ושלמות? והתשובה פשוטה, בחיים של האדם יש הרבה אירועים. יש אירועים טובים ויש אירועים יותר טובים ויש אירועים פחות טובים ויש אירועים רעים ויש אירועים יותר רעים ויש אירועים פחות רעים. מה זה נקרא להרגיש טוב ושלמות? פירושו, לקחת את הדבר הטוב ביותר, את תחושת הרגש הטובה ביותר ולחוות אותה כל הזמן באופן רציף. אולי זה לא אפשרי, זה עניין אחר, אבל מה זה נקרא להרגיש טוב ושלמות? פירושו לקחת את תחושת הטוב המקסימלית האפשרית ולחוש אותה בכל יום ויום, בכל רגע ורגע. בן אדם צריך פשוט לשאול את עצמו, מתי הרגשתי הכי טוב בחיים שלי? מה אני חושב שיגרום לי להרגיש הכי טוב בחיים שלי? מה נדמה לי תחושת הטוב הכי גדולה שאני יכול להשיג אותה? ועכשיו לנסות להשיג אותה בכל רגע ורגע. בן אדם צריך למצוא את הדרך ואת הטריק, ותכף נסביר איך להרגיש טוב מוחלט בשלמות הכי גדולה שהוא יכול להשיג במשך כל הזמן, בכל רגע ורגע. תדמיין את הדבר הכי טוב שקרה לך, תדמיין שקורה לך הדבר הכי טוב שאתה יכול לדמיין עלי אדמות, תדמיין כמה טוב אתה מרגיש, עכשיו תכפיל את זה פי מיליון, פי טריליון, פי אינסוף, עכשיו תרגיש את זה בכל רגע ורגע מחדש. עכשיו השאלה נשאלת היא, ואם אתה תעשה את זה, ממילא אתה כבר תקבל פטור מהשאלה האם אני מרגיש טוב, האם אני לא מרגיש טוב, כבר זה לא יעניין אותך יותר. ועכשיו השאלה הנשאלת היא, טוב, איך עושים את הדבר הזה? והתשובה לשאלה הזאת היא די פשוטה, או היא די מסודרת, זאת אומרת די מוגדרת. מי שרוצה בכל רגע ורגע להרגיש טוב, הוא צריך לגלות מה אחראי לתחושת הטוב שלי. זאת אומרת, בן אדם צריך לקחת רגעים שבהם הוא הרגיש טוב ולשאול את עצמו, למה ברגע הזה והזה הרגשתי טוב? מה הסיבה לכך שהרגשתי טוב? בן אדם צריך לקחת רגעים ולנסות למצוא כמובן את המכנה המשותף, לא להגיד, כן, הרגשתי טוב כי עשיתי את זה ואת זה. לא, זה לא מספיק, או כי היה לי את זה ואת זה. אבל מה הסיבה שהדבר הזה והזה גרם לך להרגיש טוב? למה כשעשית את זה ואת זה גרם הרגשת טוב? בן אדם צריך לקחת רגע, אחרי שבן אדם שואל את עצמו, עכשיו צריך לבדוק עוד דבר. בן אדם צריך לקחת דברים שבהם הוא מרגיש יותר טוב ובהם הוא מרגיש פחות טוב, הדברים שנראים לו יותר טובים, דברים שנראים לו פחות טובים. בן אדם צריך לשאול את עצמו, למה הדבר הזה מרגיש לי יותר טוב מהדבר הזה? למה במקום הזה אני נהנה יותר מאשר במקום אחר? למה הדבר הזה יוצר יותר הנאה מאשר דבר אחר? בן אדם צריך לגלות, חייב לגלות, מוכרח לגלות, מאוד מומלץ לו שיגלה, מה הדבר שגורם לכך שאני אהנה בחיים? מה השורש? מה הוא אותו דבר שכשיש לי אותו,
אז טוב לי בחיים. בן אדם צריך לקחת את הדברים הטובים בחיים, הטובים, את הדברים הטובים, ולשאול את עצמו למה הדברים האלה הם טובים? למה כשיש לי את הדבר הזה וזה אני מרגיש טוב? מה הסיבה שבגללה אני מרגיש עכשיו יותר טוב? מה הסיבה שקודם הרגשתי פחות טוב? למה אם יהיה לי את זה ואת זה אני ארגיש יותר טוב? למה נדמה לי שאם יהיה לי את הדבר הזה וזה אני ארגיש יותר טוב? בן אדם פשוט צריך לנסות לגלות את השורש של התחושות הטובות. בן אדם צריך לקחת, לבדוק, לשאול את עצמו מתי לאחרונה הייתי שמח, לנסות להבין למה באותו רגע הייתי שמח, מה בתוכי התרחש, מה בתפיסת המציאות שלי, מה קרה בתוכי שגרם לכך שהייתי יותר שמח, ולמה כשהיה ככה וככה הייתי פחות שמח, ולמה שתוך כדי שהייתי שמח כשראיתי טעו הייתי פחות שמח, ולמה תוך כדי שהייתי שמח כשפתאום ככה וככה אני הייתי עוד יותר שמח, מה השורש של השמחה שלי, למה אני שמח, מה הופך אותי לשמח. וברגע שהאדם מגלה מה הסיבה שגורמת להרגיש טוב, עכשיו אתה לפחות יודע מה לחפש, כי עכשיו במקום לחפש דברים חיצוניים אתה מחפש את הדבר הפנימי. כי אם לדוגמה אתה מבין שכשקורה ככה וככה זה גורם לך להרגיש טוב כי משהו מסוים, אז עכשיו במקום לחפש את הדברים החיצוניים תחפש את אותו הדבר הפנימי שהוא זה שגרם לך להרגיש יותר טוב. וברגע שבן אדם יעשה את הדבר הזה מספיק פעמים ויגלה בדיוק מה גורם לו להרגיש טוב, עכשיו הדבר הבא זה לקחת את הדברים הרעים בחיים ולשאול את עצמך מה האמת. האם תחושת הטוב שאני מרגיש טוב במקרה הזה והזה, האם היא נמצאת גם בעוד מקרים בחיים? כי לפעמים יש דברים טובים בחיים שאדם פשוט מתעלם מהם, כי אדם עסוק בחיצוניות במקום בפנימיות. ואם האדם מסתכל על הפנימיות ויגלה מה הדבר שגורם לי להרגיש טוב בפנימיות, עכשיו הוא צריך לשאול את עצמו, אוקיי, איפה אני מוצא את הדבר הזה ביותר מקרים בחיים? האם יכול להיות שהדבר הזה מסתתר בצורה כלשהי גם בתוך הדבר הרע? בן אדם צריך לקחת דבר שמאוד מפחיד אותו, מאוד מפחיד אותו, דבר מאוד רע, מאוד מפחיד אותו, ולשאול את עצמו, האם יכול להיות שאני יכול להביא את עצמי למצב שאני אחווה את אותו טוב גדול גם בתוך הדבר הרע הזה? כי אם בן אדם מגלה את השורש, את הטריגר, את הנקודה שהיא זו שגורמת לו להרגיש טוב, עכשיו הוא יכול לחפש אותה גם בתוך הדברים הרעים. דהיינו, גלה מהו הדבר שאחראי לכך שאתה מרגיש טוב, מהו השורש, מה הדבר הפנימי שגורם לאנשים להרגיש טוב, למה הבן אדם הזה מרגיש יותר טוב ביום הזה ומרגיש פחות טוב ביום הזה, למה בכלל, איך נוצרת תחושת הטוב, תגלה את זה. ועכשיו תשאל את עצמך, איך אני יכול להביא את תחושת הטוב הזאת גם לתוך דבר רע, או לתוך דבר שנדמה לי כדבר רע. פשוט תנסה לגלות. וברגע שהבן אדם, ובעצם או במילים אחרות, פירושו תחקור מה הופך את המציאות לטובה, ומה הופך את המציאות לרע. פשוט תנסה לגלות למה הדבר הזה הוא טוב והדבר הזה הוא רע, למה הדבר הזה יותר טוב מאשר הדבר הזה, למה זה יותר טוב וזה פחות טוב, למה זה רע וזה יותר רע או פחות טוב, למה. וברגע שבן אדם מגלה מה השורש של הטוב והרע, מה הסיבה שבגלל זה יותר טוב וזה פחות טוב, מה הסיבה שזה יותר רע וזה פחות רע, אז שאתה מגלה את השורש, אז אתה יכול לשלוט בשורש. כי אז אתה אומר, עכשיו גיליתי מה הדבר שאחראי לתחושת הטוב, ועכשיו אני יכול ליישם את הדבר הזה ולחפש אותו גם בתוך הדברים הרעים. וברגע שהבן אדם עושה את הדבר הזה ומגלה את השורש של תחושת הטוב שלו, מבין מה הדבר הפנימי ביותר שהוא זה שגרם לי להרגיש טוב, לא הרכב החדש, לא החתונה, לא הילד שנולד, יש משהו אחר שגרם לי להרגיש טוב, יש משהו בתוכי שהתרחש. ושאתה מגלה את הדבר הזה, עכשיו תחפש אותו, תנסה להגיע אליו בשאר התחומים שלך בחיים. וכשתגיע אליו ותשיג אותו בשלמות, אז תקבל פטור מהרצון להרגיש יותר טוב, כי הסבל הוא שאתה רוצה להרגיש יותר טוב. ביום שתגלה מה השורש של הטוב ותצליח לגלות את השורש הזה גם בתוך הדברים הרעים, אז אתה תרגיש טוב בשלמות, ואז במילה אתה כבר לא תשאל את עצמך האם אני יכול להרגיש טוב או לא, בדיוק כמו בן אדם שבע מוחלט שלא שואל את עצמו האם אני יכול לאכול יותר או לא. ושיהיה לכולם המשך יום טוב בשלמות. תודה.